שלום, אני שלי וזאת גלינה, ואנחנו לומדות במקיף ה' באשדוד. אנחנו בחרנו לעשות פרויקט שעוסק בזיהוי אזעקת צבע אדום בזמן אמת, בשביל אנשים עם מוגבלויות שמיעה, ואנשים שנתקעים באמצע הדרך רוצים להגיע למרחב המוגן בטווח שקרוב אליהם. בעקבות החוויות שחווינו בקיץ, מבצע צוק איתן, ראינו שהאפליקציות שמשדרות את ההתראות לא תמיד משדרות אותן בזמן אמת, וזו בעיה נוספת בשביל החרשים שלא יכולים לשמוע את האזעקה. בנוסף, אנשים נתקעו באמצע הדרך ולא יכלו להגיע ולהיכנס למרחב המוגן, מכיוון שדלתות הבניין היו סגורות. הפרויקט שלנו בא לענות על שתי הבעיות האלה. הפרויקט שלנו מורכב משלושה חלקים. יש לנו את המעבד, שהתפקיד שלו זה לזהות את האזעקה. אחרי זה יש לנו את הצמיד שנענד על ידי אדם חירש, שהתפקיד זה להתריע לו בעת הישמע האזעקה. ויש לנו פה הדמיה של דלת שהיא נפתחת על ידי מנוע צד כשיש לנו אזעקה. בתוך הכרטיס יש לנו את המסך הגרפי LCD, שעליו אנחנו רואים את ספקטרום התדרים. על ידי תוכנה שכתבנו עם עיבוד מתמטי הצלחנו לזהות את התדרים. אחרי זה יש לנו את המגבר AGC, שהוא מגביר לנו בהתאם ואנחנו יכולים להגביר גם אותות חלשים. זה המשדר, שהוא משדר לתוך המקלט שנמצא בתוך הצמיד של אדם חירש. הצמיד כולל מסך גרפי LCD שמתריע לו על האזעקה. יש לנו גם את המקלט שמקבל אות מהמשדר ומנוע רטט שעושה רטט. עכשיו נדגים את פעולת המערכת. הרעיון הוא למצוא שלושה תדרים דומיננטיים מזמן אזעקה ולהראות שהם מופיעים באותו זמן. לדוגמה, נשמיע עכשיו מוזיקה. ראינו בזמן השמעת המוזיקה את ספקטרום התדרים שהתקבל, וראינו שגם שלושת התדרים שקבענו מראש לא נמצאים ביחד באותו הזמן. עכשיו נראה שבזמן האזעקה שלושתם יופיעו באותו הזמן והמערכת תופעל.